היי בנות, טוב תקשיבו, הטירוף של התחרה הוא פשוט היסטרי. אצלי זה כבר כמה חודשים עד שהוצאתי ושיתפתי את זה עם כולם, אבל תקשיבו, הטירוף הוא לא אצלנו רק, והוא כבר לא אצלי, הוא אצל הלקוחות. כל לקוחה שנכנסת אליי ורואה את הטיפסים, לדוגמה שהראיתי את הגוונים של התחרה, פשוט נדהמת. כמעט כל אחת אני עושה לה ג'ל תחרה, כי כזה דבר עוד לא היה לנו בארץ. כמו שאמרתי לכם בסרטונים קודמים, היה לנו את החותמות בצורה של תחרה, היה לנו מדבקות, היינו גם מציירות תחרה, אבל לא היה ג'ל, ג'ל שאת מורחת אותו, והוא באפקט תחרה, לא היה דבר כזה. וזה באמת באמת מדהים, למי שכבר יש את זה, יודעת על מה אני מדברת. העניין הוא שהרבה מכן שולחות לי תמונות, ו... זה מעצבן אותי כי זה מזכיר לי בדיוק את ההתחלה שאני מרחתי את זה. זה לא היה נראה כמו האפקט של התחרה. המריחה צריכה להיות בטכניקה מסוימת, שאתם לא ממלאות את הציפורן, אלא אתן משאירות גם חלקים ריקים וגם חלקים מלאים. מה שאתן רואות כרגע זה עשיתי בעצם ציפוי ללקוחה שלי, ציפוי על ציפורן טבעית ולאק ג'ל. במקרה הזה אני שמה לה את הלאק ג'ל תחרה בגוון לבן. לאחר מכן אתם תראו עוד לקוחה שלי ששמתי לה את הלאק ג'ל תחרה בגוון ורוד בייבי, כי שם אני אתן לכם יותר הסברים. אבל כשאת עובדת עם מכחול חיצוני ומכחול שהוא, את מגיעה ממש עד הקטיקולה ואת משאירה גם חלקים ריקים וגם חלקים מלאים ולא הכל מלא או הכל ריק, האפקט נראה ואז באמת רואים תחרה, והיא כל כך יפה, היא מהממת, היא מהממת. אני עד עכשיו לא נרגעת מזה ואני כל כך נהנית שהלקוחות שלי גם רוצים, וכל פעם גוון אחר, זה פשוט ממש ממש כיף. בסוף הסרטון אני אראה לכם עוד לקוחה שלי ששם חשבתי להכניס ככה את הכל ביחד, כי שם אני עובדת עם הקולקציה החדשה של הג'לים, ורציתי להראות לכם איך אני משלבת ועושה אומברה עם שני ג'לים בגוון בלינג נצנצים, וזה יוצא נורא יפה שאתן משלבות את שני הגוונים ביחד. אני ממש מרחפת עם המכחול, אבל אני לא אכפה לכם, אתם תראו את זה כבר לקראת סוף הסרטון. עם הג'ל תחרה, כמו שאתן רואות, אני משחקת עם זה. הנקודות הקטנות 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 שנמצאות כאן הן בעצם נותנות את האפקט הכל כך יפה של התחרה, ולכן אתן רואות איך אני משחקת עם הג'ל. אני לא מורחת אותו רגיל, אלא אני משחקת בגלל שאני רוצה ליצור את האפקט הזה. אז אני לוקחת ממש מעט, קודם כל מורידה את החומר ומתחילה להתקרב לקטיקולה כדי שיהיה לי הנחה יפה שם. כשעובדים עם מכחול חיצוני זה ממש הנחה מושלמת, כי אתן מתקרבות כל כך יפה, ואז אני פשוט מתחילה לשחק עם החומר של התחרה, לקרב אותו, לשחק. אני רוצה להוסיף עוד מאוין, מה שיש לנו, הנה אני אפריד ביניהם, מה שיש לנו בתוך החומר. והמשחק הזה גורם לאפקט הזה באמת, בסופו של דבר, לראות פשוט יפה. אני יכולה לעשות את זה מלא יותר, אני יכולה פחות מלא, אבל אני אחרי כל כך הרבה זמן שאני עובדת עם הג'ל תחרה, הגעתי למסקנה שהאטום לגמרי פחות יפה. זה יפה לעשות חלק אטום וחלק להשאיר מראה שהוא פחות אטום, ואז זה, כשמסתכלים על הציפורן, זה באמת נראה תחרה. אז פשוט לשחק עם זה. אני בטוחה, מה מתוציא את התכניסי? אני בטוחה שאחרי פעם פעמיים אתם כבר תבינו איך לעבוד עם זה. אני כל כך שמחה לעבוד עם המוצר הזה, כי הוא כל כך יפה וניתן לעשות איתו כל כך הרבה דברים. קודם כל אני מניחה על ציפורן טבעית, למרות שעשיתי ציפוי וזה לא עבה,
מה שתמיד יש לנו בציפורן טבעית, כלומר עד היום לפחות שהיינו עושות, וברגע שהציפורן היא קצרה זה נראה שמן כזה, אז אין לנו את זה פה כי אנחנו מורחות רק שכבה אחת ופשוט משחקות עם זה. מאוד מאוד חשוב שאני רוצה להגיד לכם, אל תשתמשו באותו מכחול לצבע ולנצנצים, כי מה שקורה, הנצנצים נכנסים בפנים, וברגע שאתם מתחילות לנקות, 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 השיער נפתח ואתן הורסות את זה. אני עשיתי את הטעות הזאת, תסתכלו על המכחול, תראו איך הרסתי אותו, תסתכלו איך הוא נראה, וזה בגלל הקמצנות שלי. תראו, תראו מה קרה לו, הוא גם התנפח ונפתח, תראו. מכיוון שאני אמרתי, אוי נו, באמת, מה זה משנה, אני אנקה אותו, אני יכולה עם מכחול אחד להסתדר. אבל לא, זה לא עובד, ומה שאני היום עושה, אני משאירה אחד לנצנצים ואחד לצבעים שהם חלקים. עכשיו, גם את הנצנצים, נכנס בפנים נצנצים, אני לא צריכה, אני לא כזה מנקה אותו טוב, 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 כי עדיין לוקחת עוד סוג של נצנצים. אבל ככה אני שומרת, תמיד תסמנו אותם גם. תסמנו אחד שיהיה לנצנצים ואחד לצבע, ואז הכל יהיה בסדר. אז יאללה, בואו נתחיל. זה לדעתי מרוב שאני, הנה זה צבע, אז את זה אני אתחיל איתו. טוב, אז קדימה. אני אכניס את הסרטון שלכם, תראו איזה צבע הורס, בנות, תראו איזה צבע, תראו כמה אתם צריכות טיפה. אני מניחה את הצבע ומגיעה עד הסי למעלה, עושה לה את החצי הריח יפה, ורק שאני מרוצה אני ממשיכה. אנחנו מאמינים ומאמינים
ראיתם את המעט שלקחתי, ככה צריך. לא, לא, אני עושה עוד שעות שכבה. וחום מזה, אני גם מערבבת לך פה נצנצים. אפילו לקחתי יותר מדי. אני אניח את הקופסה, כי ממש לא נוח לי לעבוד ככה. כן. כי זה לא בקבוק שלק, אבל בגלל שאני מצלמת, אני רוצה שהם יראו את הצבע, כמה שהוא יפה. זאת מה שאני עושה, אני לוקחת קצת מהאייס, מהבלינג הזה, אני מנגבת את המכחול ואני הולכת לקחת את הדיימונד. אני לוקחת את הדיימונד ואני משלבת את שניהם ביחד, ממזגת אותם כמו אומברה. איך אני עושה את זה? קודם כל אני עושה חצי חצי, ואז פשוט אני עושה את התנועה הזאת עם המכחול, כזה בריחוף, לא ממש נוגעת, ואז גם האייס וגם הדיימונד מתמזגים לי. וככה זה נראה. את יכולה להכניס. אוי, זה מושלם, נו, זה הכי הטעם שלי בעולם. עכשיו אני אקח שוב את הדיימון. קודם כל את ה-C. תמיד אני אוהבת לסיים קודם כל עם ה-C, ואז אני מפזרת את החומר, מה שנשאר לי, על כל הציפורן.
עכשיו אני הולכת לשלב את שניהם, קודם את האייס, שוב רק את השיא קודם כל, להתקרב, להתקרב, לא לפחד, של המסגרת יפה, ככה חצי ציפורן בערך, מנגבת מכחול, לוקחת את הדיימונד, אפשר לעשות את זה עם כל צבע, אפשר להגיע לשילובים מדהימים בטכניקה הזאת. ברגע שסיימתי, ממש בריחוף, לעלות לרדת, לעלות לרדת, ולמזג את שני הבלינג. לשים לב שלא יהיה עובי בצדדים, כי אז תצטרכו להכניס קצירה ולסדר. לפעמים יש המון ג'ל פה, אני לא יודעת אם נתקלתם, אם אתם מכירות. לשים לב בצדדים, במיוחד פה בקצה החופשי, שלא ינזל הרבה. תוכלו להכניס. ועכשיו בואו נכניס לה קצת, נכניס לה, יו, איזה צורת התבטאות יש לי שחבל על הזמן. טוב, בואו נכניס לה קצת סברובסקי, כי אי אפשר בלי. נשאיר את זאת פנינה, נשים פה. אני אשים קודם כל קצת דיימונד, שזה ימצוץ לי, אבל לא על הכל. אני מושכת את זה בעדינות, בצורה כזאת, כי אני רוצה לשמור עדיין על הפנינה. ביד שנייה, פה, רק בסי, ואני מושכת מהצדדים והדימות, זה הכל. טוב, מה שאני עושה, אני הולכת לשים לשיבוץ. זה עבודה עם צבעים בהירים. אז כאן יש את הדיימונד עם הפנינה, פה יש את האומברה עם הכסף והדיימונד. כל כך חשוב בנות להקפיד על הטופ, במיוחד בעבודות בהירות, נורא חבל שאחרי זה זה מצעיב ללקוחה. קבל לי את היד השנייה. חמישה ל... אני פשוט לא רוצה לעכב את המודליסטית ואת התלמידה.